السلام عليكم، شلون لكم؟ جمعنا كلنا مع بعض لمساعدة الناس. הסיטואציה הזאת של המלחמה, מי שנפגעות גם הכי הרבה במצב הזה זה האוכלוסיות החלשות יותר, אמהות חד-הוריות שגם פוטרו בשמיני לאוקטובר. ברגע שמפסיקה הכנסה למשפחות שאין להן עורף כלכלי, כמו במשפחות האלו שמדובר פה, הנפילה לרעב היא מהירה ביותר. העזרה דווקא בתקופת המצוקה הזאת יכולה למנוע התדרדרות הקשה. נשמח מאוד לתרומה שלכם ולעזרה לאנשים האלה. זה משותף, יש פה גם יהודים וגם מהנצרות וגם מהמוסלמים. מעובבים פה, אנחנו ביפו. אנחנו לא מבדילים, אין הבדל. הילדה שלי לא שונה מהילדה שלכם.